אהלן, אם אנחנו לא מכירים, אז לי קוראים אלעד אדר, נעים מאוד, ואני מצלם לכם את הסרטון הזה מרגע מאוד מיוחד בחיי. שנים שחלמתי לקנות מכונית ספורט, ושנים שבזבזתי את הזמן שלי, וניסיתי להרים את העסק שלי. 6 שנים עבדתי ולא הצלחתי להשיג כלום חוץ מחובות. בשלב מסוים בחיי לקחתי יועץ עסקי שעזר לי מאוד בעסק שלי, ובזכות זה ההכנסות שלי צמחו מאוד. גדלו פי 6 ב5 חודשים. כשהיועץ שאל אותי מה אני רוצה לקנות, אמרתי לו שאני מעדיף ללמוד מה שהוא עשה. מאז ועד היום אני עוזר לאחרים גם בעסקים שלהם וגם להגשים חלומות, ודואג לעשות את זה כמה שיותר. היום אנחנו פה בדולמיטים בטיול, והרגע ירדתי פה מהלמבורגיני היפה הזאת. יש כאן את הלמבורגיני הזו שמחכה לי למחר, את כל האנשי עסקים שמתלווים אליי. אני מצלם לכם את הסרטון הזה כי אם אתם בעלי עסקים, אז עצמאי זה בא מהמילה עצמאות ולא מהמילה חמור. לא צריך לעבוד קשה, צריך לאפשר לעצמכם לצאת לחופש. אני גאה להגיד לכם שמאז שאני בחופש ואנחנו פה ביום השלישי, היו לי 0 שיחות טלפון. זה לא בגלל שאני מעסיק היום כבר 50 עובדים, אלא מהעובדה הפשוטה שלמדתי לנהל את העסק שלי בצורה הנכונה. אם גם אתם רוצים לדעת איך לעשות את זה נכון, אני מזמין אתכם ליצור קשר, ובשנה הבאה להצטרף אלינו גם למסע הזה שבו אנחנו מלמדים מנהלים גם איך לנהל נכון וגם איך ליהנות מהחיים, כי אצלנו הכל זה business with pleasure. אני ממשיך בטיול, נתראה. ביי ביי.